וייז, דף, מבוא, ואנחנו מתחילים בשורה השביעית מלמעלה. אומר אבא, בואו. יש עיירות של קוטים שנהגו בהם יותר מימי יהושע בן נון, ואין מותר עוד. זאת אומרת, אין שם טומאה לכהנים. הם יכולים ללכת לשם וזה נחשב ארץ ישראל. אז רב יוסי בא עם מעתה, אם אתה אומר שאין שם טומאת חוץ על הארץ, לא יחושו כהנים על חלתם. למה הכהנים חוששים שם על הפרשת חלה? שאולי זה מקום טמא וזה נטמע. וענן חמי רבנן חששין. הרי אתה אומר שזה ודאי ארץ ישראל? אמר רבי דה בן פזי, לא בגין מילתא דעת אמרת. לא שעיירות האלה חוצה לארץ, אלא בגין דלוך לטטון מלכותא בידה. בטוח שכבשו אותם. אבל הכיבוש לא היה כזה מוחלט בידיהם. אז לכן, לגבי טומאת ארץ העמים, לגבי שכהנים ילכו לשם, כהנים ודאי יכולים ללכת. אבל לגבי הפרשת חלה, זה רבנן כן חששו שאולי יש שם טומאת ארץ העמים. רבי יסע שמע דעתת אימי לבוצרה, והוא רצה לצאת מארץ ישראל לקראתה. שאל רבי יוחנן מה הוא לצאת? אמר לי אם מפני סכנת דרכים אתה רוצה ללוות את אמא שלך, זה ודאי מותר, צא. זה, כמו... זה פיקוח נפש. אם משום כבוד ממך, איני יודע. טוב, ככה עוד פעם, עוד פעם, עד שיענה לו. אמר, גמרת לצאת, תבוא בשלום. כך אמר לו רבי יוחנן. אז אמר רב שמואל בר יצרוק, עוד היא צריכה לרבי יוחנן. זה עדיין ספק, זה לא שזה עכשיו הוברר לו שזה ארץ ישראל. שאמר רבי אלעזר, ואמר, הוא חולק, אומר, אם רבי יוחנן בסוף הסכים, אין רשות גדולה מזו, שבעצם הוא אומר שזה נחשב ארץ ישראל. רב שמעון בן לקי שאל לרב חנינה, הקונה בעמון הוא מואב מהו. אמר לי אני לא שמעתי אמרי הבכי הגדול אלא מפרשת אשקלון ולחוץ זה מה ששמעתי אז מה הקשר? אז אקם, מה שואל וקשר? דאושה על אהדה הוא שואל אותו על עמון ומואב שנמצאים בצד דרום כאילו בצד מזרח והוא אמר לאהדה הוא אומר לו על אשקלון שנמצאת בדרום זה לא אותו מקום אלא בגין שרב חנינא הזה היה לו מנהג דלית רב חנינא אמר מילה דלא שמע מניוימוי אז זה בגין דלא מפיק תה ריקן, הוא לא רצה להוציא אותו בלי שום דיבור. אז בגין כן, שאל להדה ומגיב להדה למרות שאין קשר בין הקושייה לתשובה. <coughs> <coughs> רבי שמעון בן לקיש עזר לבוצרה, נראה בהמשך שהוא הבין שזה ארץ ישראל. עתון לגבי אמר אלי, חמילן ברנש, לך תרגן לנו איזה מישהו, שהוא דריש, שהוא יהיה דיין, שהוא יהיה סופר, חזן, שיביא את כל צורך אינן, שיעשה את כל מה שאנחנו צריכים בעיר. חם אחד בבלי, אמר לי, חמית עליך אחד אתר תביני, ראית שם יש שם מקום טוב, אתה רוצה לקחת את העבודה? אתה לגבי רבי יוחנן, הלך לשאול אותו, אז רבי יוחנן ענה לו, מין, אמר לי, מין בבל לבבל, בן ככה אתה בבלי, אתה לא גר בארץ ישראל, אתה גר בחו"ל, אז תגור שם, מה זה משנה? זאת אומרת שבעצם רבי יוחנן סובר שבוצרא זה חוץ לארץ. אמר יעקב בר אבא מהדאמר, יוחד, מן מה אדם? אמר רבי יוחנן אמין בבל לבבל, אדם הרע, קונה שם אינו מתחייב, שזה נחשב חול. אז למשל שאת מה רעייה וחיצור, אינו אסור ללך לשם. ובכל אופן, הקונה שם אינו מתחייב, הרי הוא מתחייב, מתחייב בגלל שזה סוריה, שם חייבו את הרבנן, אז אולי גם פה חייב. אשכחתני, מה כתוב? סמוך לעמון ולמואב ולארץ מצרים, שתי ארצות. אחת נאכלת ונאבדת ואחת נאכלת ולא נאבדת. מה הכוונה? אנחנו למדנו בתחילת הפרק שלנו שיש שלוש ארצות. יש מקומות שהם חוץ לארץ גמור, שגם אוכלים שם בשביעית וגם עובדים שם בשביעית. יש מקומות שהם מקומות שכבשו אותם עולי מצרים ולא עולי בבל הם ככה באמצע. יש מקומות שכבשו אותם גם עולי בבל והם אסור לעבוד בהם בשביעית ואסור לאכול בהם בשביעית. כלומר כל זה בצד הצפוני של ארץ ישראל. אבל בצד הדרומי, זה הכוונה לארץ מצרים, ובצד המזרחי זה הכוונה בצד של עמון ומואב, שם רק שתי ארצות. או בפנים, או בחוץ. אחת נאכלת ונאבדת, היינו זה חוץ לארץ גמור, ואחת נאכלת ולא נאבדת, זה ארץ ישראל גמור. איפה שכבשו שם עולי מצרים, גם כבשו עולי בבל. סבר רב שלקי שמי מר את בצר במדבר, אז הוא למד משם שבוצרה זה חוץ לארץ. Hey, הוא למד משם שבוצרה זה ארץ ישראל. שאל לרבי יוחנן, אז רבי יוחנן אמר לו, בצר בוצרה, בצר ובוצרה זה לא אותו דבר. אז בהחלט, רבי יוחנן חושש שבוצרה זה חוץ לארץ. עד כאן, דף מ'